שמש בקושי קיבלתי. יש מצב שבחורף הקרוב תתקלחו עם מים מהבוקום. אני אציף את זה מול הסוכן שלי. יפה. אז ככה, ברוכים הבאים למסיבובס שארגנתי לכם, אימון ראשון. אז יש פה מכל טוב, נחשי גומי, תולעי גומי, דובי גומי, תנין גומי, דביבוני גומי, דולפיני גומי, פיצה עם תוספות גומי, פרפרי גומי וסוכריות גומי רגילות. טוב, זה לא בדיוק מה שאנחנו צריכים לאכול לפני אימון, וגם אנחנו חייבים להתחיל לשאול משחק עוד 3 ימים. נגד ארנבוני הקריות. היו 2 שערים, כל עונה שעברה. אחד מהם היה גול עצמי. נכון, אבל אסור לזלזל. ברור, כן, אבל דורין השתדלה והכינה. נראה לי שאפשר לדחות את האימון ב10 דקות. בשם הכבוד לדורין. ולחבונים. טוב, 10 דקות, אין בעיה. יש בעיה. או יותר נכון הייתה, אתם זוכרים את השותף שלי בצלאל הנוכל? לא, שכחתי להוציא את הביצת העין גומי גם.